קשה לי לדבר על זה, כי אין לי מושג גם מה אני הולכת לעשות עם זה. אבל אני למדת עכשיו תסריטאות, והדבר העיקרי שמלמדים אותנו בתסריטאות זה שכשאנחנו כותבים דמות, אז אנחנו צריכים לדעת בוודאות מה הרצון העיקרי שלה, ומה היא רוצה עכשיו, מה היא רוצה באופן כללי. זאת אומרת, תמיד צריך להיות ברור למי שרואה את הסדרה, וגם לנו כשאנחנו כותבים את הדמות, מה היא רוצה ומה מניע אותה. וזה מעניין שגם לפני כמה ימים שמעתי הרצאה של רב שקוראים לו הרב יובל הכהן אשרוב. ממליצה לכולם לשמוע, גם מי שלא דתי לא חייב, כאילו גם אני לא דתייה. זה פשוט עושה לפעמים, זאת אומרת, לי זה תמיד עושה טוב כשאני שומעת אותו, כי הוא ממש מדבר במיוחד על הדברים שכואבים לי בחיים שלי, שאחד מהם זה באמת שאני לא כל כך ברור לי, הרצון שלי לא ממש חד וברור לי הרבה פעמים. זאת אומרת, לפעמים זה מאוד ברור ולפעמים זה לא, ולפעמים אני רוצה כמה דברים בבת אחת ואז אני לא יודעת במה לבחור, ואני חושבת שזה משהו שהרבה היום מתמודדים איתו, לפחות ממה שאני שומעת מחברים, שיש היום כל כך הרבה אפשרויות, ובאמת כל אחד, הרבה מאוד אנשים מוכשרים בכל כך הרבה דברים, ובמיוחד בעידן של היום, של האינטרנט ושל הטכנולוגיה, ובאמת שהכל פתוח ואפשר ללמוד הכל, ובאמת באמת אפשר להביא את עצמך לידי ביטוי בכל כך הרבה מובנים, שאתה לא יודע במה להתמקד ומה לעשות ובמה לבחור. יש כל כך הרבה רצונות שסותרים אחד את השני, או שלאו דווקא סותרים, אבל שבאמת כל אחד מהם כל כך דומיננטי בפני עצמו, שאם אתה בוחר במשהו אחד, אתה צריך להשקיע בו את כל המרץ שלך ואת כל האנרגיות שלך, ולפעמים בכלל אין אנרגיות להשקיע בשום דבר. ויחד עם כל התחושות האלה, נורא קל גם להיכנס לתוך בועה כזאת של חוסר מוטיבציה, כשאתה רואה אם זה בפייסבוק, אם זה באינסטגרם, לא משנה איפה, אם זה בכלל בחוץ, כאילו בחיים האמיתיים. אתה רואה אנשים שכן הצליחו להגשים את עצמם, ושכן לפחות או למראית עין או שבאמת. ואתה חושב, אני כל הזמן אומרת אני חושבת עם עצמי מה אני רוצה ואיפה אני ולמה אני עדיין לא הצלחתי להגשים אפילו רבע מהדברים שאני רוצה. שזה גם לא תמיד נכון, כי כן הצלחתי לעשות דברים שאני רוצה וכן להגשים את עצמי בהרבה דברים. זאת אומרת, התחלתי ללמוד את מה שאני רוצה, לפחות בזה כן הצלחתי למקד את עצמי על איזשהו משהו שכן בא לי ללמוד וכן בא לי לפתח את עצמי בו ולהשקיע בו, כי אני יודעת שזה מה שאני רוצה לעשות, שזה בעצם להיות תסריטאית ולכתוב וליצור דמויות ולהביע את עצמי דרכן. ואני גם מציירת ואני גם
יצא לי לגעת בכל העניין של משחק ותיאטרון, שזה גם משהו שאני אוהבת, ולא משנה, כאילו, כן אני מצליחה לעשות את זה. אבל שוב, לפעמים פתאום יורדת המוטיבציה, ופתאום דברים לא כל כך ברורים. כמו במצלמה, לפעמים יש פוקוס, ולפעמים פתאום הפוקוס הולך, וכל הפריים מטושטש. וזה רגעים שהם נורא מפחידים, לפחות אותי. ולפעמים הרגע הזה לא נמשך כמה דקות או כמה שעות, לפעמים זה נמשך כמה ימים, ולפעמים זה יכול להתפרס אפילו על כמה שבועות, שזה נורא מתסכל. והאמת שגם כשאני מצלמת את הסרטון הזה, אין לי מושג למה אני עושה את זה. זאת אומרת, יש לי גם את הצורך לשתף אנשים אחרים בתחושות האלה שלי, וגם יש לי צורך לשמור את זה לעצמי, שזה קונפליקט, דרמה. לתת לאנשים לראות מה נסגר איתי, לא לתת, כן לבקש צומי, לא לבקש צומי. לפעמים אתה צריך את זה, את הצומי הזה קצת. שזה בסדר, כי אין בזה שום דבר רע. ואולי אפילו דרך החיפוש צומי הזה, אולי יהיו אנשים שיוכלו למצוא בזה נחמה. אולי כי לפעמים אתה מרגיש שאתה לבד קצת עם התחושות האלה. וזה לא טוב. במיוחד כשאתה... אני לפחות יש לי תמיד הצורך להיות בעשייה, ולהרגיש שאני עושה משהו, ואז כשאני... מרוב הצורך הזה, לפעמים אני פשוט לא מצליחה לעשות כלום. הראש שלי כל כך מבולגן, ויש בו כל כך הרבה דברים, שאני פשוט לא מצליחה לעשות כלום. שזה ממש מצחיק, זה אירוני. כאילו, איך זה שיש כל כך הרבה לעשות, וכל כך מעט כוח לעשות את זה, או שפשוט זה הפחד מלהיחשל, הפחד מזה שאני לא אצליח, הפחד מזה שאנשים לא יבינו את הכוונה שלי, מה אנשים יגידו. והכי מצחיק שבדברים מסוימים ממש לא אכפת לי מה אנשים יגידו, בדברים מסוימים אני ממש עושה מה שאני רוצה, ולא אכפת לי, ועל הזין שלי, וכאילו... ובדברים מסוימים ממש אכפת לי, ואני מאוד עוצרת את עצמי הרבה פעמים מלעשות את הדברים שאני באמת אוהבת. זהו, והרבה פעמים בגלל התחושות האלה, עושים דברים שאני עושה דברים שלא עושים לי טוב. שעושים לי טוב, אבל זה לא באמת. שאני לא אפרט את הדברים האלה כרגע, כי זה ממש נושא בפני עצמו, אבל בוחרת בחירות שהן לא נכונות. זאת אומרת שהן לא עושות לי טוב, רק כדי להתמודד עם התחושות האלה של הרצון הזה, הדחף הזה, לעשות משהו, ואי היכולת לעשות אותו. זה יכול להתבטא בזוגיות, שאין לי כרגע, כי גם זה משהו שנגיד הייתי רוצה, וזה משהו שכן יש לי דחף למצוא מישהו שיהיה לי כיף איתו, ושבאמת להרגיש את התחושות האלה של אהבה ושל התאהבות וכל מיני דברים כאלה. ומצד שני יש לי גם פחד עצום מזה, ואי יכולת לעשות את זה, כי כשאתה פוחד ממשהו, אז אתה מרחיק אותו ממך. ואני חושבת שזה גם בגלל כשאתה חווה אכזבה ממערכת יחסים מסוימת, כשהיה לך אמון מסוים במשהו, והוא התנפץ, אז אחר כך להיכנס למשהו חדש מאוד מאוד קשה, כי אתה כמו דף לא חלק, כאילו כבר קשקשו עליך. זה מאוד מאוד קשה. אז אני מוצאת דרכים להתמודד עם זה, והדרכים האלה לא עושות לי טוב, ומצד שני אני לא מצליחה בכלל להיפטר מהם.
מאוד קשה כשאתה נכנס לתוך משהו שעושה לך טוב, ואתה שולט בו, לצורך העניין נגיד התמכרות מסוימת, אם זה עישון או סמים או כל מיני הפרעות למיניהן, זה מאוד מאוד קשה להיפטר מזה, כי אתה זה ששולט בזה. ואם אתה קונטרול פריק כמוני, אז אפילו אם זה הרגל רע, עצם זה שאתה שולט בו, ואתה יכול לקבוע מתי להשתמש בו ומתי לא, וזה תלוי רק בך ולא באדם חיצוני או באנה ערף, אני לא יודעת מה, אז זה מאוד קשה, כי זה המשענת, זה הופך להיות משענת. אני בטוחה שכל אחד יש לו את הדבר הזה שלו. וזהו, וסתם לדבר אפילו ככה, זה עוזר מאוד. לפעמים לדבר אל עצמך, זה עוזר מאוד. זה לא אומר שאתה חולה נפש. אולי, אבל זה לא מה שאומר. זהו, אני ממש מקווה שאני אמצא את המקום שלי. זאת אומרת, אני כן מרגישה שמצאתי את המקום שלי, אבל הלוואי שאני אמצא את הדרך להרגיש טוב עם עצמי בדרך טובה. בדרך בריאה. בדרך שהיא לא הרסנית. לא לי ולא לאחרים. וזה לא פייסל, זה סיגריה. אפילו שזה נראה ככה. סתם, לא שזה כאילו כזה, איי. סתם. חשתי צורך לומר את זה. אני חושבת שגם יש בי תמיד צורך להראות את המיוחדות שלי בדרכים שהן לא תמיד טובות. במקום להראות את מי שאני בדרכים חיוביות, הרבה פעמים אני בוחרת להראות את זה בדרכים שהן לא בריאות כל כך. להחצין את המיוחדות שלי בדרכים לא בריאות. יש לי נטייה כזאת. ואולי זה בסדר, כאילו מי אמר מה בסדר ומה לא. זה גם משהו שאני מנסה לברר כרגע בחיים. איך צריך לחיות, מה נכון לי, איך אני צריכה לנהל את החיים שלי. להיות או לא להיות, זה גם שאלה מאוד חשובה ומאוד רלוונטית. ואם להיות, אז איך להיות? יש פה נוף מאוד יפה. לא על כל תל אביב, אבל לא יודעת כמה רואים. זה על איילון. ואפילו אפשר לראות את הלונה פארק, אבל הגלגל ענק לא מהיר כרגע, אז לא רואים כל כך טוב. אבל זה כיף להסתכל על זה. קוסמק. anyway, חפרתי פצצות, אין לי מושג בכלל מה אני אעשה עם הסרטון הזה, אם אני אעלה אותו או לא, מי יראה את זה בכלל. וזהו, אנחנו חיים בעידן, מה זה קשה לפי דעתי. כאילו הכל עובר נורא מהר, בגלל הפייסבוק ובגלל הטכנולוגיה. זה נדמה שהזמן עובר נורא מהר, כאילו אמור להיות יותר זמן ויש פחות זמן. לא יודעת איך זה קורה, איך זה הגיוני. וכמה שאני לומדת וקוראת ושומעת כל מיני דברים, באמת, אני יכולה לשמוע יום אחד רב, ואני יכולה לקרוא ספר על בודהיזם, ולהתחבר לשניהם באותה מידה. באמת, אני חושבת שכשאתה מאמין באלוהים, לא חייב, כן? כל אחד איש באמונתו יחיה.
אבל כשאתה מאמין באלוהים, אז אין באמת, כאילו, אין שום דבר שסותר את זה מבחינתי. זאת אומרת, אתה יכול באמת כאילו להאמין באלוהים ולא להאמין בשמירת מצוות ובקיום מצוות ופשוט להיות בן אדם טוב. אני חושבת שאנחנו השופטים הכי קשים של עצמנו, לפחות אני חושבת ששמו בתוכי בית משפט ששופט אותי כל שנייה ושנייה על כל משפט שיוצא לי מהפה ועל כל פעולה ומעשה שאני עושה. ואני חושבת שבכל אחד יש את הבית משפט הזה בפנים, ועם שופטים שמותאמים במיוחד אליו, אז לא צריך באמת, כאילו, לא יודעת איך להסביר את זה. קוסמק. לפעמים אני מרגישה שאני גם יודעת להביע את עצמי הרבה יותר טוב בכתב מאשר במילים, וזה משהו שנורא מבאס. כי אני חושבת שלפעמים אני מנסה להגיד משהו וזה פשוט לא יוצא בכלל איך שאני מתכוונת שזה יצא. זהו. אני מקווה שכולנו נמצא את המקום שלנו וכולנו נמצא את השקט. כי זה מה שכולם רוצים בסופו של דבר לפי דעתי. פשוט להרגיש שאנחנו אוהבים את עצמנו ואנחנו עושים את מה שעושה לנו טוב באמת. אני הגעתי למסקנה בזכות, אני אומרת בזכות ולא בגלל, בזכות משבר מאוד גדול שאני עברתי לאחרונה, פנימי, לא משהו שקרה חס וחלילה, שבאמת החיים קצרים, אי אפשר לדעת מה יקרה כל רגע. וצריך לעשות פשוט את מה שעושה לך טוב. אם משהו אתה מנסה לעשות אותו וזה לא מצליח לך וקשה לך ואתה צריך להילחם עם עצמך ולאנוס את עצמך לעשות את זה כי מישהו אי פעם אמר לך שככה זה צריך להיות, הבנתי שאין לי סבלנות לשיט הזה. אני רוצה לעשות את מה שעושה לי טוב. אם זה אומר שאני לא אגיש עבודה שאני צריכה להגיש, כי אני פשוט מנסה להושיב את עצמי ואני לא מצליחה לכתוב אותה, לא כי היא קשה לי, לא כי אני לא יודעת מה לכתוב, אלא כי פשוט אני לא רואה טעם בלעשות אותה, היא לא מקדמת אותי בשום דבר, אז אני פשוט לא אעשה את זה. אולי זה לא נכון, אבל זה לפחות מה שטוב לי ונכון לי כרגע, ואני חושבת שכל אחד צריך למצוא את הדבר הזה שנכון לו ולעשות את זה. והלוואי שאני אמצא את כל הדברים האלה שאני רוצה לעשות ואני באמת אעשה אותם. הלוואי שיהיה לי אומץ להעלות בכלל את הסרטון הזה. כאילו, זה נורא מביך, אבל כאילו יש לי רצון לעשות את זה. כאילו, לא יודעת למה. קוסמק. לא יודעת למה. למה יש לי צורך בזה שיראו אותי מדברת על השטויות האלה? לא יודעת. אבל מה אכפת לי? לא יודעת. מה אכפת לי? כאילו, מה יקרה כבר? אז אנשים יראו. כן. fuck it. לילה טוב.